דן בשבילי הוא אדם שמקשיב. הוא תמיד נורא מרוכז, הוא תמיד מקשיב. אולי אחת התכונות הבולטות שלו זה יכולות ההקשבה שלו. אתה יודע שאתה מדבר אליו, שהוא מקשיב, שהוא קולט. תוך כדי אס-אמסים, מוזיקה, מיילים, הוא מולטי-טסקר ברמה הכי גבוהה שיש. זה עוד התחיל כשהוא היה ילד, הוא תמיד הקשיב לכל מילה. הוא ממש שותה בצמא את מה שאני אומרת. תמיד היה לו את המחברות הכי מסודרות, היה כיף לצלם. מחברות עם שער וצבעוני. כל מה שהמורה אמרה כתוב, הוא לא מחסיר מילה. בכתב יד ברור ומאורגן. ואם פעם, בכמה שנים הוא לא הגיע, אז היה פתק מסודר מהרופא. היה מגיע הביתה, דבר ראשון, פורק את הילקוט, מכין את השיעורים, ויוצא לדרך. כל החברים בקפיטריה בבינתחומי, ודן ישב שם לבד, עצוב כזה. ניגשתי אליו, שאלתי אותו, דן, אתה רוצה להיות חבר שלי? אבל מה? להעתיק הוא לא היה נותן. יש לו ערכים. אמר לו, דן, בבקשה, תן לי להעתיק, אני מפחד מהבוכנות, תעזוב אותי. יש לו נימוסים בריטים. לא, תראה, דן פעם אוכל, יש לו נימוסים בריטים. ואתה רוצה לטעום מהצלחת של החבר, לראות מה הוא אכל, והוא אין, יש לו קטע כזה, הוא לא יגע לך בצלחת. מין כבוד לצלחת. אני מלווה לו משהו, ויש לו את המחברת שלו, שהכל שם הוא רושם וגם ממרקר. כל בזמן, עד התשיעי, עד העשירי, טיק, טק, הכל, אקסלים, אוהב אקסלים, נורא הכל נוסחאות, יש לי בעיה באקסל, 2 דקות הוא פותר את הכל. כל משימה, אנחנו עושים נניח משהו, מתכוננים אליה, אני לא אגיד שנה, אבל חצי שנה מראש. שם, בדיוק התאריך שהוא קיבל, אני יודע שזה בטוח, אני יודע שזה בונקר, זה חוזר. ותמיד אמא הייתה אומרת לי, למה את לא מסודרת כמו דן? למה המחברות שלך לא כמו של דן? למה את תמיד מאחרת? למה את לא מגיעה בזמן כמו שדן מגיע בזמן? למה את לא דן? מכיתה א' לעולם לא איחר לבית ספר. הוא תמיד הגיע הרבה לפני הצלצול. הבגדים מסודרים, המחברות לפי צבעים, עטופות, הספרים עטופים. קובעים שאני בא לאסוף אותו בשעה מסוימת, אז תמיד הוא יחכה לי למטה, בדיוק בשעה הזאת. אם הוא בא לאסוף אותי, יוצא שנוצר מצב שהוא צריך לחכות לי חצי שעה למטה. ואם במקרה הוא מאחר, אז הוא מתקשר להודיע. תמיד. תראי, אני בן אדם זורם כזה, אבל דן הוא יקה, הוא פדנט. מה שאני מאוד אוהב אצל דן זה שהוא בן אדם מאוד אינטימי. הוא אוהב את הדברים נורא קטן. לא הרבה יודעים, אבל נניח היום, חוגג יום הולדת. הוא רוצה שהכל יהיה מאוד מאוד קטן, צנוע, בלי יותר מדי בלגן. כמו האירוע המקסים, האינטימי והקטן הזה שאנחנו כולנו פה ביחד עכשיו. 1 על 1, באמת להרגיש את הבן אדם. הוא לא זורם. תמיד טסים לחול, הכל צריך להיות מאוד מדויק, צריך להגיע בזמן לשדה, סחים. דן הוא סוציאליסט, כולם מתחלקים במטלות, קרל מרקס. יש לו תכונה לוותר, ובאמת, לתת ולאפשר, והוא תמיד גם שהוא מפיל עליך איזה משהו, הוא מבין את ההשלכות, הוא מבין את המשמעויות. תמיד הוא עושה את זה בצורה רגועה, נעימה, מסביר הכל מאלף עד תו. זה דן. הוא רוצה ליהנות מהדרך, זה לא מספרים, זה לא תוצאות, זה לא הישגים, זה ליהנות מהדרך, מהשביל, מהנוף. קצת שונה מאיתנו, מה אני אגיד לכם, אבל אני חושב שזה לזכותו. הוא גם מאוד כישרוני בכל הקטע של האומנות, לא כולם יודעים את זה. פעם צייר לי ציור, אני עד היום שומר אותו. דומה לי, לא? אני אומנם הסתפרתי מאז, אבל מיד אתה יכול לראות. נכון דומה לי? ואין, כמו הלבוש, הכל בסטייל מדויק, מדהים. הנה, עם החשבוניה. זה נורא מרגש. אין לי משקפיים, אולי אני צריך אבל. תראי את הפרופורציות, זה באמת מרשים. תראו את החיוך. זה מקסים, לא? מאוד מאוד ריגש אותי. זה נורא ריגש אותי. זה נושא שמרגש אותי. וזה מאוד מרגש אותי. הוא מאוד מרגש אותי. זה מאוד מרגש אותי. מרגש. דנדוש, המון מזל טוב, גאים בך, אוהבים אותך, תמשיך לעשות וליהנות ממה שאתה עושה. באמת אח מקסים, ראשון תמיד לעזור שצריך. המון מזל טוב. דן, מזל טוב, אוהבת אותך הכי הרבה בעולם, אין אחים כמוך. כמישהו שלמד להכיר אותך טוב ואת כל התכונות שלך, באמת אני לא מצליח לחשוב על תכונה אחת שהייתי רוצה שתשתנה בה, ובאמת תישאר מי שאתה, וכיף לעבוד איתך, וכיף להיות חבר שלך, וכיף לנסוע איתך לחו"ל, וכיף לדבר איתך על כל נושא שהוא בעולם, אם זה בחורות או בילויים, וכולי. אוהב אותך המון ומאחל לך הכל. דן אחי היקר,
רוצה להגיד לך המון המון מזל טוב. אני אוהב אותך, שיהיה לך הרבה הרבה הצלחה. כיף לי ואני מברך על כל יום שאנחנו עובדים יחד וחולם לאיזה מקומות רחוקים עוד נגיע. זה לא פשוט להיות רגשי כשמצלמים אותך, אבל אני אוהב אותך, דן, באמת. אחי, אני מאוד מאוד אוהב אותך. אני יודע כמה שאתה חבר טוב וכמה שאתה הראשון כשצריך אותך לכל החברים שלך. תמיד אכפת לך מכולם ואתה... ואין עליך, אחי. תמשיך מה שאתה עושה, כי אתה עושה את זה כנראה הכי טוב שאפשר. נפתולי, מזל טוב. אני אוהב אותך מאוד. מאחל לך שתמשיך לפרוץ גבולות, ותהיה דוגמה לכולנו. אתה יודע כמה אני אוהב אותך, עברנו הרבה מאוד דברים. אז נפתלי היקר, מכריחים אותי פה לקרוא לך דן. עברנו דרך ארוכה ביחד, יש לנו דרך ארוכה קדימה. לא יכלתי לבקש שותף יותר טוב לעשות איתו את הדרך הזאת. אתה מקצוען על, הבן אדם הכי מוכשר שיש. אני אוהב אותך המון. 32 כבר לא צחוק. אנחנו גדלים, כבר לא ילדים. והמון המון מזל טוב, ואוהב אותך. אז אנחנו ביחד מגיל 17, חברים הכי טובים, ובשנים האחרונות גם שותפים, ואין בן אדם שאני יותר שמח להיות גם חבר שלו הכי טוב, גם שותף שלו, ואני מקווה שנמשיך עוד הרבה שנים ביחד. אוהב אותך. נפתול, אני ככה יאחל לך המון המון מזל טוב, כמו שבטח איחלו לך המון המון ביום הולדת הזאת. ולא חושב שאני יכול עוד להגיד לך משהו שלא נאמר לך כבר כאן היום, אז אני פשוט אגיד לך, תישאר כמו שאתה, ותמשיך לעשות מה שאתה עושה, ותמשיך ליהנות מהחיים, ותמשיך ללכד אותנו בתור חבורה, ושיהיה לנו עוד הרבה הרבה שנים טובות ביחד. דן, אני אוהב אותך מכל הלב, אני כל כך שמח שאתה חלק מהחיים שלי. אני מאחל לך שרק תמשיך בדרך המיוחדת שלך, בדרך שאתה בוחר, שהיא מיוחדת לך, שהיא שונה. אוהב אותך. לי יקר, אוהב אותך מאוד. שים את כל השטויות בצד. 120, תמיד נמשיך לחגוג ביחד. באהבה רבה, פטי. אז היות ואני לא מאחל לך המון המון מזל טוב, כי זה נראה לי משהו שאתה פחות צריך, אני פשוט מאחל לנו להיות עוד הרבה שנים חברים טובים ושותפים לחיים ולעסקים. ושנמשיך לעשות דברים ביחד ולראות את הדברים עין בעין כמו שאנחנו רואים אותם היום. שיהיה לך המון בהצלחה, גם מזל טוב, ועד 120. דנדוש, עכשיו ברצינות, אתה הבן הכי מקסים בעולם, הכי מסור, הכי אוהב, ואני אוהבת אותך בכל ליבי.